אנחנו במלחמה. כאן קודקוד, אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. מטרתנו היא אחת, ניצחון. מדינת ישראל נמצאת בעיצומה של מלחמה מורכבת, רבת זירות ואתגרים מבצעיים, החזקתיים וטכנולוגיים. אנשינו נמצאים כתף אל כתף לצד הלוחמים ופועלים לילות כימים במשימות מבצעיות מורכבות, תחת אש, במקצועיות ומסירות נפש. אני יכול להגיד בלב שלם שיש לנו אנשים מצוינים, מעולים, שחקני נשמה, אנשים מדהימים, תחת סכנה מוחשית נכנסים לתקן ולחלץ כלים מתוך הרצועה, מחוץ לרצועה. מתחילת המלחמה עד עכשיו אנחנו קיבלנו כל כך הרבה אמצעים חדשים, טכנולוגיים שהיינו צריכים להכשיר את הלוחמים אליהם, ועשינו זאת, הכשרנו לוחמים, יצאנו לשטח, תיקנו אמצעים ואנחנו נמשיך לעשות את זה בכבוד ובעוצמה. הדור הנוכחי הוכיח את עצמו כדור מאוד איכותי, מאוד רציני, גאווה ענקית שאלה הם בנינו ואלה הם ילדינו. בלי מערך המילואים בכלל ובפרט של חיל הטכנולוגיה וההחזקה לא יכלנו לעמוד בהישגים שאנחנו משיגים. הם בליבת העשייה, הם איתנו בכל פעולה ובכל משימה. ואנשים שנכנסים, מתקנים, יכול להגיד שגם חלק מהפתרונות שנוצרו פה זה ביחד עם אנשי הקעצה, ביחד עם אנשי המילואים, שהם הגרעין המומחים, אני יכול להגיד הארצי, שקיים במדינת ישראל. בזכות כל זה הצלחנו לשמור על כשירות מאוד מאוד גבוהה בתחום הצמ"ה. לוגיסטיקה טובה זה לוגיסטיקה שפותרת בעיות שקורות. לוגיסטיקה מצוינת זה לוגיסטיקה שרואה את הבעיות שעוד לא קרו ומכינה את הפתרונות לפני, וכשהבעיה מגיעה כמעט ולא יודעת שהייתה בעיה.